שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-24 לפברואר ל-3 במרץ. מה יש לנו בשמיים? יש לנו כמה כוכבים מעצבנים במזל גדי. הם רציניים, הם קשים, הם אלה שמביאים את המתח ואת האתגר ואת זה שאנחנו צריכים להיות רציניים עכשיו, ואת הכבדות ואת השפיטה ואת העצבים. ויש לנו כמות של כוכבים שנמצאת בדגים שבעצם גורמת לנו לרצות להיות הרבה יותר נינוחים ושלווים ורגועים וליהנות ולא כל כך לחשוב על מה שצריך לעשות, יותר על מה שאנחנו רוצים לעשות ולהסתלבט ולשים רגל על רגל ולנוח ולא לדאוג כל הזמן. שתי ההשפעות האלה בשמיים משחקות בשבועיים האחרונים חזק, וגם השבוע ככה אנחנו נרגיש את זה. אנחנו עברנו את השיא המעצבן, אפשר לומר, והשבוע, לפחות לקראת סופו, הולך להיות בילדאפ אנרגטי ממש כיפי, אני מקווה. הרבה יותר אופטימי ונעים ועם הרגשה שככה דברים מוקלים ונפתחים והרבה יותר גם כן נעימים בתחושה הפיזית שלהם, בגוף, הלחץ יורד בעוד מספר ימים, ואנחנו יכולים כולנו קצת לנשום לרווחה. מה שקורה זה שהיה לנו את מרס במרובה לכל המקבץ כוכבים הזה. הדבר הזה עובר השבוע, המתח ירד, ויופיטר, צדק, יעמוד במשולש לכל הכוכבים האלה ויפתח שם משהו, ייתן שם קצת אור, קצת חוכמה, קצת שפע וקצת הרגשה טובה וחמה בלב. בואו נרד לפרטים. יום שבת, 24 לחודש. אני מזכיר שלאורך כל הזמן הזה, עד ה-10 לחודש, מרס נמצא בצמוד לווסטה. זה זמן לא להתמהמה עם הדברים שאנחנו אוהבים. לא לחבות הלהבה עכשיו. מאוד להיות נאמנים לכל מה שחשוב לנו בחיים, גם אם יש קשיים עכשיו. לחצוב דרך ההר הזה, עד ה-10 לחודש פחות או יותר, זה ישתלם לכם, ישתלם לכם אם תהיו נאמנים לדברים שבאמת חשובים לכם כרגע בחיים. המרובה של נפטון ומרס עובר אותנו, היה לי פידבק מהמורה שלי לאסטרולוגיה מוריס פרננדז בקשר למרובה הזה. הוא אמר, עם כל העיריות בבתי הספר בארצות הברית, איך לא דיברת על זה, איך לא קישרת את ה... האספקט הזה, את הזווית הזאת למה שקרה בארצות הברית, והוא צודק. האספקט הזה מדבר על הקרבה ועל אובדן. ואנחנו רואים את ההקרבה של המורים שם, אנחנו רואים את האובדן של החיי אדם. זה אספקט שגורם לנו לפעול בצורה ציבורית כדי לשנות דברים גם כן, מתוך הרבה פעמים תחושה של אובדן כוח, מתוך תחושה של הקרבה. ואנחנו באמת מקווים שהאסון בארצות הברית יביא לכדי שינוי של חוקי הנשק שמה ושל הגנה על בתי הספר. ביום שבת הירח יהיה במרובה לנפטון, זה יום קצת רגיש, קצת מבולבל. יום שעדיף שנתעסק בו במוח הימני שלנו, יום שעדיף שנתעסק בו בטיולים בטבע, באמנות, ביצירה וברוחניות, ופחות בצד ה... סופר והמודד של הדברים. גם במערכות יחסים אנחנו מגיעים לזמנים, שלום ג'ורג'יה, מגיעים לזמנים יחסית מתוחים עם מרס במרובה לוונוס. בעצם וונוס הרי כוכב מערכות היחסים ומרס הוא כוכב המאבקים. שלום ג'ורג'יה, מה שלומך? את רוצה לבוא להגיד שלום או רק להלל? רק להלל. אז זה זמן מאוד חי בתוך מערכות יחסים כרגע. כל השבוע הזה הוא זמן חי בתוך... כן, שלום, בואי, את רוצה לבוא? בבקשה. בואי. כן, בבקשה.
הופה. אז אתם רואים זנב, אבל יש פה חתולה מאוד מרוצה מאחורי הזנב הזה. אז ג'ורג'ה, אני בדיוק התחלתי להגיד שהזמן הזה הוא זמן שבו אנחנו יכולים לחוות הרבה חיכוכים במערכות יחסים. זה יכול להיות מאוד חי, לטוב ולרע. כל הרגשות חיים. גם הרבה תשוקה, גם הרבה אהבה, גם הרבה שמחה, גם הרבה עשייה, אבל גם לא מעט עצבים ואגרסיות. אז איך מיכאל אופק, המורה שלי לאסטרולוגיה העתיקה, אמר, זה גם הסקס שאחרי הריב. אז פשוט לשים לב, זה אספקט שככה מלווה אותנו מערכות יחסים באופן כללי, לא רק האישיות שלנו, גם בעבודה, גם עם חברים. הרבה יותר חי, בוא נגיד זה ככה, בשמיים יש עכשיו גם איזושהי השפעה שמקרבת את כוכב התקשורת שלנו, את מרקורי אל נפטון, הוא עושה לו משולש ליופיטר, אנחנו יכולים להיות טיפה לא זהירים עם איך שאנחנו מתבטאים. להגיד דברים יותר מדי בחופשיות ויותר מדי בכנות, ולא תמיד להגיד דברים בזמן הנכון, לאדם הנכון. אז לשים לב, כי זה גם יכול לעורר את העניין הזה בתוך מערכות יחסים. המרקורי צמוד לנפטון, זה ממש גם ב-25 יום ראשון, אנחנו נרגיש את זה, זה זמן קצת מבולבל. 26 לחודש, הירח יהיה במולות לפלוטו, יום שכדאי להיות נאמנים לאמת שלנו, אבל לא במחירים גבוהים מדי. כלומר, לדעת לשים פרופורציות לדברים, להבין שהביטוי של האמת שלנו יכול להתרחש בשטח דווקא אם אנחנו נגמיש אותו. ג'ורג'ה, מה את רוצה להגיד לנו היום? תסבירי. מה את רוצה להגיד שאת מעללת כל כך הרבה? מה את רוצה להגיד? אוח, תגידי להם, מה את רוצה להגיד? אוח, רוצה להגיד שבת שלום? לא יודעת מה את רוצה להגיד. טוב, אז אני מצטער. אז אנחנו צריכים להיזהר עם המילים שלנו, לא להגיד דברים שאנחנו לא רוצים להגיד מצד אחד, ולא להגזים מהצד השני בדיבורים שלנו מצד שני. ה-26 לחודש, כפי שאמרתי, הירח יהיה במולות לפלוטו, והוא קצת יכול לעשות אותנו אובססיבי מדי, או טוטלי מדי, או דרמטי מדי. זה יום עם הרבה מאוד משולשים בו, וזה יום שמתחיל בעצם ה-26, 27, 28, הראשון לחודש, עד השני לחודש, עלייה אנרגטית שיכולה להיות מאוד כיפית, יש מלא משולשים בשמיים. וכבר ה-26 יכול להיות יום מצוין אם אנחנו לא נהיה בו דרמטי מדי וטוטלי מדי ויותר מדי אובססיבי לגבי איך שאנחנו רואים את הדברים בלי לערב אנשים בחוץ. כבר אנחנו מרגישים שם בנייה אנרגטית, הרבה משולשים, הרבה כיף נכנס לתוך החיים. ה-27 יום שלישי, גם כן, הירח במשולש לפלוטו גם כן נמצא, נותן איזושהי תחושה שהכוח שאנחנו זקוקים לו נמצא בתוכנו, לא בחוץ, שאנחנו יכולים למצוא אותו בפנים, שיש לנו את העוצמה ללכת קדימה. יום רביעי ה-28 לחודש, הירח נמצא על רגולוס, זמן שיכול להיות מצוין מבחינת עסקים, מבחינת כבוד שאנחנו צריכים לקבל, מבחינת הגשות חשובות שאנחנו צריכים לעשות. יום חמישי, הראשון לחודש, ונוס, כוכב מערכות היחסים, במשולש ליופיטר. יום, בכלל, ימים שיכולים להיות כיפים במיוחד בתוך מערכת יחסים. ימים שיכולים להיות לנו נעימים, אם אנחנו ככה מרחיבים ומשנים ומפתחים את המערכת יחסים, לא להיתקע בצד המרסיאלי, בצד האגרסיבי, לנסות לפתוח ולפתח ולהגדיל ולהרחיב את מערכת היחסים ולהעמיק אותה. גם ביום חמישי, יש לנו המון משולשים בשמיים, וזה יום מצוין לקחת דברים קדימה, וזה יום מצוין ליהנות בו, וזה יום מצוין לגלוש על האנרגיה הנהדרת הזאת. רק קצת עזרה, לא להגזים, לא להגזים ביום חמישי, לא לרצות יותר מדי, הרבה מדי, גבוה מדי, רחוק מדי, להסתפק במה שיש, כי יש לנו שם גם ירח שנמצא ברובה ליופיטר, וזה תמיד זמן שאנחנו יכולים להיות קצת יותר מדי נהנתנים. אז לשים לזה לב, במיוחד ביום חמישי עם המילים שלנו, לא להתעצבן, לא להיכנס לוויכוחים, מרקורי כוכב התקשורת יעמוד במרובה למרס. יום שישי, השני לחודש, יום של ירח מלא בבתולה, ירח בבתולה במולות לנפטון, זה קצת פאסיב אגרסיב, זה קצת
רצון להשתלט על הדברים ולשלוט עליהם ולעשות בהם סדר, וצד שני לראות שהיקום הזה הוא מבולגן ולא כל כך מסודר ונקי כפי שהיינו רוצים שיהיה. זה טוב לתקן דברים, אבל זה טוב להיות סבלניים כשאנחנו מתקנים אותם. הסכנה בירח הזה המלא זה שיהיה לנו יותר מדי עצבים, יותר מדי מתח, בגלל אותה בלבול, בגלל אותו הבלגן, בגלל אותה שכחה, בגלל החוסר יכולת שלנו לשלוט בדברים. ולכן נשים לזה לב ופשוט לדעת מתי לשחרר, לדעת מתי לשחרר. זהו פחות או יותר, זה זמן שכדאי לדבר בו במערכות יחסים, לתקשר במערכות יחסים, לפתוח דברים במערכות יחסים. אנחנו רואים את זה גם ביום שבת הבא, השלישי לחודש, עם מרקורי בצמוד לוונוס. מרקורי כוכב תקשורת וונוס כוכב מערכות היחסים. אז להוציא החוצה, לדבר, רק לעשות את זה בצורה שהיא מספיק מלאת טקט ומספיק חושבת על איך הצד השני מקבל את הדברים. שיהיה לנו המון בהצלחה, וכמובן לשיעורים פרטיים ולקורסים אתם מוזמנים לפנות אליי. תודה על השיתופים, תודה על התגובות. כאן בועז פיילר, להתראות.